הפסקה טכנית קצרה, אני מדבר בעברית, אבל ניתן להגיע לכתוביות בשפות אחרות על ידי הקלקה על CC, ואז Settings, ואז Subtitles, ואז בוחרים בכתוביות בשפות רלוונטיות, אנגלית, רוסית, עברית, ולכתוביות בשפות נוספות אפשר להשתמש באוטו-טרנסלייט. אני מקווה שתסתדרו, ועם כתוביות תוכלו ליהנות מסרטון זה. הגעתם לערוץ רגוע בתל אביב, ערוץ שאני תושב תל אביב, פתחתי לאחר אירועי 7 באוקטובר, עם פתיחת המלחמה שנכפתה עלינו על ידי חמאס אייסיס. והרעיון הבסיסי מאחורי הערוץ, לעזור לאנשים, למי שיוכל, להתנתק מהרדיו וטלוויזיה, ולהסתכל על החיים פשוטים, אולי בצבעים קצת אחרים. ואם אתם אוהבים את תוכן של הערוץ, אשמח אם תכבדו אותי בלייק. אני כמובן מזמין אתכם להירשם לערוץ זה, וחשוב מאוד שתרשמו הערות, כי זה יעזור לי לכוון את עצמי למקומות נכונים ולתכנים נכונים בערוץ. והפעם נצא לאורך החוף בצפון תל אביב. וכשאני אומר צפון תל אביב, אני מתכוון צפונית למלון הילטון וחוף הילטון. האמת, הפעם שיצאתי לפעילות ספורט שגרתית שלי, בכלל לא התכוונתי להתעסק בצילומים. אבל הגעתי לחוף הים, והמזג אוויר היה פשוט נפלא. 28 מעלות באמצע נובמבר עם לחות יחסית נמוכה, אז שלפתי את הטלפון שהיה לי, ועשיתי צילום, ואחר כך עוד צילום, ואחר כך עוד צילום, ורק בהמשך הגעתי להבנה שכנראה הולך לצאת מזה פרק לטובת הערוץ רגוע בתל אביב. אבל שלא נתבלבל, מזג אוויר בנובמבר יכול להתהפך, ולראיה, אתמול היה נעים, והיום יורד גשם שוטף, שומעים רעמים, רואים ברקים, אם כי הטמפרטורות עדיין יחסית גבוהות. אבל כשאני רואה גשם, אני מיד חושב על החיילים שלנו, שפרוסים לאורך הגבולות ונמצאים עמוק בתוך צפון עזה. אז ננצל את המהפך במזג האוויר כדי לתת קצת רקע על מה שקורה בישראל בימים האחרונים. בצפון, חיזבאללה ממשיך לחמם את הגזרה, ויישובים סמוכי גדר פונו לאזורים הפנימיים של הארץ. ביהודה ושומרון, פשיטות יומיומיות על תאי חמאס, במיוחד בג'נין. ובדרום, כמובן, חיילינו בתוך צפון עזה. אנחנו מעט יודעים על הפעילות שלהם, אנחנו יודעים שהפעילות היא מאוד אינטנסיבית ומאוד מסוכנת, ולצערנו יש לנו אבדות, אבל יש גם הצלחות. הצבא לוחץ ומתקדם לכיוון מרכז עיר עזה, לכיוון בתי חולים, והתמונה הזאת אולי לא תמונת ניצחון, אבל בכל זאת מציינת את הנחישות של הצבא. חיילי חטיבת גבעתי משתלטים על פרלמנט של חמאס בעזה. היו להם לא מעט אבדות מ-7 באוקטובר, אבל הפעם מבחינתם זאת אבן דרך שממנה אפשר להמשיך הלאה. ואף לא לרגע אנחנו לא שוכחים את חטופינו מ-7 באוקטובר, נשים, גברים, ילדים, זקנים, אנחנו רוצים אותם הביתה. מבחינתנו זאת המטרה של המלחמה, ובדרך אנחנו גם נסלק את חמאס. מכאן, מליבו של נמל תל אביב הישן, נתקדם צפונה, בלי דיבורים שלי, אתן לכם ליהנות מיום חמים באמצע נובמבר ומהשקט מסביב. אולי פה ושם יהיו הערות, אבל בינתיים נמשיך בדרך.
לא ראיתי את זה. וזאת למעשה הנקודה הצפונית ביותר אליה הגענו בסיבוב הזה. מכאן צפונה אפשר לראות את חוף תל ברוך, אולי חוף צוק, הרצליה. כאן אנחנו נעשה סיבוב, נחזור בחזרה למגדלור, וממנו לאט לאט ניכנס לכיוון של פארק הירקון.
לצערי, אני חייב לסיים את הסרטון הזה. היה יום מהנה, מזג אוויר נפלא, ים שקט, מעט מאוד אנשים, כך שלא הייתה לי בעיה לשתת עם המצלמה בלי לפגוע בפרטיות של אנשים אחרים. אני מקווה שגם אתם נהניתם מהסיבוב הזה, ואם כן, אשמח אם תכבדו אותי בלייק, וממש אשמח אם תירשמו לערוץ זה, מה שייתן לי כוחות להמשיך בעשייה, להמשיך בלצלם את תל אביב בזמן שישראל במלחמה. ולפני שנפרדים, קודם כל דרישת שלום חמה לחיילינו הפרוסים לאורך הגבולות. אנחנו יודעים שהם עובדים קשה מאוד, ועכשיו מזג אוויר הולך להתקלקל ביומיים הקרובים, בשבועות הקרובים, מה שיקשה להם עוד יותר. אז חיילינו, שמרו על עצמכם ותחזרו הביתה בשלום. ולכולנו יום טוב, וניפגש בסרטון הבא של ערוץ השקט בתל אביב. ביי ביי. Israel didn't start this war, Israel will finish it. Israel will win this war because we have no other option. Israel will win this war, and when Israel wins, the entire civilized world wins. Stand with Israel.